שלום לכם. אפשר להצטרף אליכם? כן, אפשר. מה שלומכם? בסדר גמור. מי יכול לתאר מבצע, פעילות, רגע, שבו התחושה הזאת של מגינים על אזרחי ישראל? אני חושב בתקופה של הפיגועים היה לנו מעצר שעצרנו סייען של פיגוע באלעד. נכנסנו לבית ובאמת שמנו את עד על הסייען. באותו רגע הרגשתי ואני חושב שהרגשנו בתור צוות שמנעת את הפיגוע הבא או מנעת את הסיוע לפיגוע הבא או כל אחד שקשור לזה. אני חושב שזה רגע מאוד מכונן ומרגש כזה בתוך עצמך. מרגישים שאנחנו פה, סוגרים את השבת, סוגרים את החגים, מרגישים את השליחות פה, הם מסתובבים ביישובים, מגנים עליהם, הם אומרים, יודעים להגיד תודה, וכיף, וגאווה שאנחנו מגיעים לפה ואומרים, יש מי ששומר עלינו. איפה משרתים החברים שלכם, סבב קצר? חברים מהבית. אגוז כזה, מגלן, יותר קומנדו. קרבי. יחידות מיוחדות, יהלום, מגלן. אני גם יהלום, סיירות של החטיבות האחרות. גם קרבים. קרבים, יפה. מי רוצה רגע לתאר את החוויה הכי משמעותית שלו, חוויה קרבית, בשירות עד עכשיו? כשסיימנו מסלול, לא עבר הרבה זמן, ואז הגענו לכל האזור הזה של ג'נין שם, בג'למה, והתחיל המבצע שעובר גלים, ושם באמת התחלנו ממש להרגיש כאילו שכן מה שהתאמנו עליו כאילו כל כך הרבה זמן, כן יכולים לבוא לידי ביטוי וכן לשמור על האזרחים כמה שאפשר. אתם פוגשים חבר שלכם מהשכונה, מבית ספר. אתם צריכים להסביר לו למה נכון להתגייס לשירות קרבי ומה קיבלתם מהשירות הקרבי. מה אתם אומרים לו? עכשיו מסוגלות. בדיוק. הייתי אומר לו שלפעמים אתה בטוח שאתה מגיע לקצה שלך, כאילו שאתה כבר לא יכול יותר. אחרי יום, יומיים אתה פשוט עושה את אותו דבר, רק הרבה יותר קשה. ואתה ממשיך, החבר'ה דוחפים אותך, אתה אומר וואלה, כאילו... לא קשה. אני אצא לאזרחות ואני מרגיש כאילו שאני יכול לעשות כל דבר שאני רוצה לעשות. אתה מכיר פה גם חברים מכל החיים. מי שיושב מימיני ומשמאלי, אני מוכן לתת את החיים שלי בשבילו, וההפך. אתם עכשיו הולכים להיות חברים לכל החיים, זה משהו חשוב, גדול ומשמעותי גם כן. מי רוצה להגיד לחברים שלו בצבא ולאזרחי המדינה משהו לשנה החדשה? אני רוצה לאחל לכולם שנה טובה. יש שנה יותר שקטה משנה שעברה זה בטוח, ושתדעו שתמיד פה בשבילכם לשמור על עצמכם. תסמכו עלינו שיש מי ששומר עליכם ושיש מי שדואג שאתם תעשו את החג בנחת וברוגע. מאחל לכולם שנה טובה, משמעותית, שקטה. יש מי ששומר עליהם. יש מי ששומר. יש מי ששומר. אוהבים אתכם. אמרתם כולכם שתהיה שנה טובה, שתהיה שנה בטוחה, יש מי ששומר. טוב, אתם זה מי ששומר. אני רוצה להגיד לכם תודה, בטח בשם כל המפקדים בצה"ל וצה"ל כולו, אני חושב שגם בשם כל האזרחים, להגיד לכם הערכה רבה מאוד על מה שאתם עושים. זה נכון לכל חיילי צה"ל באשר הם, ועצם הבחירה שלכם בשירות כזה היא ראויה להערכה מאוד מאוד גדולה, ונאחל לכל אזרחי המדינה, גם בטוחה וגם שנה של הצלחות ושכל הבקשות יתמלאו. תודה לכם. תודה לכם.